חוכמה לתרום. אוקיי. אבל חוכמה גם תעזבו. נו. וזה אומר שבעצם כשאתה מדבר כל הזמן בהדגמה, איך תכונה מסוימת והיפוכה משמש לבן אדם כשהוא מרגיש אלוהים ורוצה להרגיש מלך, למעשה גם שם הוא עבד, כי מה שמניע אותו זה גורמים סביבתיים, זה לא משהו מתוכו. נראה כמשהו אחר, חכי. אוקיי. שאתה שמן, קשה לך לעלות במדרגות. כשאת, אבל, אז אתה חווה עבד, אתה חווה צמצום, אני לא יכול לעלות באיזה מהירות שאני רוצה. מצד שני, אתה חופשי לאכול ברצונך. אתה מלך, אתה יכול לאכול כמה שאתה רוצה. אבל יש הפוך. אם אתה רזה, אתה יכול, אתה חופשי לעלות כרצונך לבית באיזה מהירות שאתה רוצה, אבל אתה עבד שאתה לא יכול לאכול כמה שאתה רוצה. זה מה שאמרתי. את הבנת? אני חושבת שתכחל לא את הרצון להיות, לעלות דו. לא משנה, אם לא היה לבן אדם שום יתרון בזה שהוא לא יהיה שמן, אז הוא היה שמן. אז כל אחד חושב שיש משהו רע בלהיות שמן, אחרת כמה שמן היה עוד יותר שמן. נכון, אבל כל אחד חושב איפה הוא יקבל יותר יתרון, האם הוא יקבל יותר... זה לא משנה, זה לא משנה, זה לא תשובה. לא, איזה תשובה, אין שום שאלה. עכשיו שנייה, לא שאלה שאלה, רק נסים להבין. עכשיו תסתכלי, עכשיו מה כן משנה? מה שהיא ניסתה להגיד קודם, ברגע שבן אדם מתמודד עם תאוות אכילה, אוקיי, עכשיו השאלה היא מה מניע אותו, מה מניע את התאוות אכילה שלו. כי אם הוא חווה צמצום, כמו שאתה שאלת אותי לגבי אישון, אמרתי לך, אם הוא לא יעשן מסבול, ואם הוא יעשן הוא יסבול, משנה הוא יסבול, זה דבר. הוא חווה צמצום, נאמר. רב שנייה, אם בן אדם חווה צמצום, אז הוא חווה מקום להשתחרר באכילה. אבל תכלי זה לא יכול למלא לו באמת את הרצון לחופש, כי אז הוא, כי הוא משועבד לאכילה, זה גם כן סוג של, טוב, אז מה מצאנו פתרון, אז רב אני אומלל, אני אחצת כל פעם לאכול. אבל אין לו בעיה עם זה שהוא אוכל, הוא טעים לו. זאת אומרת, אתה שואל אנשים, תהיה לי בעיה. גם בן אדם שזוכה בלוטו ואומר לך שהוא מאושר, יש לו בעיה עם זה. הוא היה שמח שזה יהיה גם בלי זה. אוקיי, אין דבר כזה לא בעיה עם זה. בחוויה שלו, יש לו בעיה. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם שמתמודד עם רצון לרזות, שהוא כאילו רוצה לרזות, והוא לא מצליח, הוא בעצם לא מתמודד רק עם שיקולי בריאות, הוא מתמודד עם השיקול הנפשי שאומר לו, אל, אסור לך לעשות משהו. הבן אדם עושה משהו רק בגלל שאסור לו, כמו בקטע נגיד של הסקס, דוגמה, למה הוא אוהב את זה? כי אמרו לו אסור. אם היו אומרים מותר, או לא היו מספרים לו על זה, זה לא היה משנה. אמרו לו אסור, אז הוא רוצה. אמרו לו שים חולצה, אז הוא רוצה להוריד את החולצה, זה כל הסיפור. אני רוצה להסביר לכם שכל מאוד מעניין. הדבר הכי מרגש בחיים זה להבין את המציאות. מה זאת אומרת להבין את המציאות? לעשות את מה שאסור לך. אלוהים אמר לך, אתה לא תבין אותי. אז מה אתה כל-כולך רוצה לעשות? להבין אותו. זה כל הסיפור. מה אמרו לך? אתה תהיה בן אדם, אתה לא תהיה אלוהים. אז מה אתה רוצה כל-כולך? להיות אלוהים. ואם היית אלוהים, אמרו לך, אתה לא בן אדם. אז מה אתה רוצה כל-כולך? להיות בן אדם. זה תמיד, זה הנושא של המשיכה. לכן הבן אדם נמשך לפרוץ גבולות. מה אמרת שאסור, אני אעשה הפוך. יש את זה גם בזוגיות, אני מכיר כאלה, שכאילו אנשים עושים כאילו ביצ'יות, או ביצ'ים, whatever. אז כאילו יש שם איזה סוג של אתגר, דווקא בגלל שהוא לא רוצה אותם, לא רוצה אותם, משהו כזה, דווקא זה מה שאמרתי לו, שהוא בעיקרון, בגלל שיש לו את האתגר שהיא לא רוצה, אז הוא רוצה, אבל אחרי שהוא השיג את האתגר, זה כבר לא מעניין, הוא עכשיו רוצה אתגר חדש. ולכן, הפתרון לעניין, פתרון, אם יש בעיה, אם אין בעיה, אין בעיה, כי מישהו חושב שאין בעיה, אין בעיה. בהנחה שאתה חושב שיש בעיה, הפתרון הוא שאתה צריך לחוות את החופש מבפנים. כי אם אתה תהיה שמן, אתה תסבול מזה שאתה שמן, אם אתה לא תהיה שמן, אתה תסבול מזה שאתה לא יכול להיות שמן. אתה תהיה רזה, רע לך שאתה לא יכול לאכול, ואם אתה... זה בכל מקרה רע לך איכשהו. בכל דבר יש חיסרון ויתרון, ולכן הפתרון הוא שיהיה לך טוב מבפנים. אם אתה חווה שאתה חופשי מבפנים, אחר כך תפעל לפי ההיגיון של העולם שבו אתה חי. אחר כך, אבל זה לא ישנה אם תהיה שמן או רזה, או שזה עדיין ישנה? לא משנה. זאת אומרת, אתה צריך להגיע למצב שגם אם יעירו לך כל היום, איך אתה נראה, מה זה שומנים האלה, שיהיה לך טוב מבפנים, אתה לא טוב בהערות האלה. נכון, כי אם לא... אתה תמיד תהיה בסדר. כי אם לא, נגיד שיש בן אדם, לא, לא, שנייה, נגיד שיש בן אדם, שאם אומרים לו, אתה שמן, זה פוגע בו. אז רק בגלל זה הוא משמין. למה? למה הוא משמין? כי הוא אומר, אני רוצה שהם יגידו לי וזה לא יפגע בי. כי ברגע שהוא אומר, אני לא יוכל... כדי שלא יצחקו עליי, הוא בלב שלא אומר, מה, אני לא אוהב את עצמי? מה, הם צוחקים עליי, זה פוגע בי? אני אוכל, הם יצחקו עליי, ואני... כן, אני רוצה... הוא רוצה להכיר את עצמו בכל צורה, גם כשמן. אז הוא אומר, זה כאילו הפרדוקס שם. זאת אומרת, הוא בוחר בפתרון הלא נכון. הלא נכון. לא, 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 נכון.
אוהבות לו גם כשמן. אה. אז הוא מכיר עליו שאומרים עליו שהוא שמן. כן. אבל בפנימיות שלו... הוא לא רוצה להתפגע. הוא לא רוצה להתפגע, והוא אומר, לא, אתם תאהבו אותי גם ככה. הוא לא מודע לזה, הוא ממשיך לאכול. מצד שני, הוא יכול לאכול ולא... לא את השומנים שלו, את הרזון שלו. אנשים אוהבים את הצורה שלהם, לחתיכה. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. עוד פעם. בן אדם הלך ברחוב, אמרו לו, אתה שמן, צחקו עליו. בסדר? למה הוא היה שמן? לא משנה למה הוא היה שמן. קודם כי הוא אכל בטעות הרבה. בסדר? מה צחקו עליו את השמן? זה אחד מהסיבות. לא, אכל הרבה. אם זה בטעות זה משהו טוב, אבל אם זה משהו מתוך רוח כל זה, לא תחוקים. תרכזו. בן אדם אכל יותר מדי, נהיה שמן. לא משנה למה אכל, שמן. צחקו עליו, אמרו לו, אתה צחקו עליו. זה אחד מה... והוא לא רוצה שיצחקו עליו, הוא רוצה שיאהבו אותו. אבל יותר ממה שהוא רוצה שיאהבו אותו, הוא רוצה לאהוב את עצמו, גם כשצוחקים עליו. וזה הסיבה שהוא ממשיך לאכול. כי אם הוא לא יאכל בגלל שצחקו עליו, אז זה מדכא אותו. הוא אומר, מה, אני לא אוכל כי צוחקים עליי? זה הוא לא מודע לצחקות שלו. אני מקבל את מה שצוחקים עליו, הוא מתפתה אליהם במקום למה שטוב, לא איך שהוא נראה. עוד פעם, עוד פעם. הבן אדם צחקו עליו. אני רוצה שתדבר על הרזון. תעצרי, אני מדבר על מה שאני רוצה, תקשיבי. וכל מה ש... כן, מה לעשות, החיים קשים, אמרתי לך את זה כבר. אבל אני ראיתי את השאלה של הרזון. מה לעשות, החיים קשים, עכשיו תקשיבי. אני מסביר לך שכל, שאם תבין אותו, זה יפתור לך את שאר הבעיה. אבל תסביר מה השכל של הרזון. חכי. כי קשה לי להלביא שזה יהיה. חכי. סבלנות, תמתיני. אבל יש אומרים ש... מה שאנחנו מסבירים על השמן... אני יודע שאת רוצה, מה לעשות? בעולם המקביל מסבירים על הרזון. מסבירים עליו שהוא דחליל. יש אומרים שהשמן... אני רוצה להסביר. ברזון, בלהיות רזה, אין את הצחוק, אני לא שומעת את הצחוק האלה. יש אלמנטים שאתה... את רוצה להקשיב. את רוצה להקשיב? אני מסביר לך איך עובד המוח. אחר כך תביני ממילא איך עובד הרזון. אני מסביר לך איך עובד המוח של הבן אדם, ונותן לך דוגמאות. אם תביני אותם, אז ממילא תביני את הרזון. תסביר על הצד של הרזון. אז אנחנו נגיע לשם. אני אסביר לך. אם זה לא משנה, אז אנחנו מסבירים על השמן. לי זה משנה, בן אדם. אבל לי זה לא משנה. למה לא? אסביר לך. כי לך יש אינטרס להבין את הרזון. לי יש אינטרס להבין את המציאות. אז אני כרגע כיף לי להסביר את השמן, אז אני מסביר על השמן, זה שאת נעולה שאת רוצה להבין את הרזה, זה בעיה שלך, יש בשביל פסיכולוגים. אנחנו פה, תראי, אני אסביר, את שואלת אותי, תתרכזי טוב, את, יש לך אינטרס שהוא לא מזוכח להבין את האמת. כי אם האינטרס הוא רק להבין את האמת, מה זה משנה לך אם אנחנו מסבירים עכשיו על השמן או על הרזה? כי עד שאני אבין את הרזה דרך הדוגמה שלך, ייקח לי זמן, אני רוצה יותר מהר. אבל מה אכפת לך? אני רוצה להקריא את המציאות דרך הרזה יותר טוב מאשר אתה מבין דרך השמן. תקשיבי, תקשיבי. ככה אני מרגישה. בסדר. גם אני רוצה להבין את המציאות, אני רוצה דרך הרזה. למה? כי יש שם עוד שיקול. כי הרזה יגרום לך להבין עוד משהו נוסף חוץ מההבנה. לא. כן, כן. אז למה אחת? לא, זה ירחיב לי עוד יותר הבנה אחרת. אז אין אכפת לך, אנחנו מרחיבים עכשיו הבנה על השמן. כי אחר כך את הטרנספורמציה, את ההקשר, קשה לי לעשות. מה אכפת לך? אם המטרה שלך זה להבין כמה שיותר דברים, מה אכפת לך אם אנחנו אוספים בצד ימין של החדר או בצד שמאל של החדר את הכסף? מה זה משנה לך? כי לא תמיד מגיעים אחר כך לצד שמאל של החדר. אבל מה אכפת לך? לא, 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 לא. אנחנו לעולם לא נגיע. לאן לא נגיע? לירח, תקשיב. תקשיבי. יש בחדר לכלוך. אם המטרה שלך שהחדר יהיה נקי, מה אכפת לך לפתר נקי קודם? בסוף את כל הפסולת צריך לפנות החוצה. מאיפה תתחיל? מאיפה שאתה רוצה, מה זה משנה מאיפה? אבל אם המטרה שלך, רגע... איפה שקל לך היום? לא. נכון, דומים שנגון נקר, איפה שיותר... אני יכול להמשיך. איפה שבא לך? לא אכפת לי, בהנחה שזה קל לך באותו מידה, בסדר? אבל, אבל, אבל. אם אתה רוצה לנקות שם, כי מאחורה יש איזה דלת שאתה רוצה למצוא משהו, אז אתה אומר, אני רוצה לנקות את הבית, אתה לא באמת רוצה לנקות את הבית, אתה רוצה לפתוח את הדלת שמאחורה, יש לך משהו שלך לך לאיבוד. עכשיו, אם הרצון שלך היה נקי, אני אומר, אני רוצה להבין את המציאות, מה אכפת לי מה אני מבינה? מבחינתי, בוא נדבר על פילים, נבין למה הם חיים, למה זה, מה זה משנה על מה אנחנו מדברים? אבל את בתוכך רוצה להשיג מההבנה הזאת משהו אחר. עוד משהו. זה לא מזוכח להכין את האמת. לא, עדיין של מציאות. מה? עדיין שקשור למציאות, זה לא עוד משהו אחר אינטרסנטי. אם המטרה שלך זה רק להבין את המציאות, ולא אכפת לך מעבר לזה שום דבר, אז מה אכפת לך אם אנחנו מבינים את זה או מבינים את זה? אז כי ההקשר ש... כי ככה אני אבין את המציאות מהר יותר. איך את יכולה להבין? צריך לאכול את כל העוגה.
צריך, לא, לא צריך סבלנות, צריך להבין מה אני אומר, צריך לאכול את כל העוגה. אם את תתחילי לאכול מפה ומפה, זה יהיה באותו מהירות. ובסוף צריכה לאכול גם פה וגם פה. מה אכפת לך אם את אוכלת מפה ומפה קודם? כי זה יש לך דובדבן. יש לך אינטרס. אז יפה, יש לך אינטרס. אז את לא באמת רוצה לאכול את העוגה, את רוצה לאכול את הדובדבן קודם. אני רוצה את כל העוגה, רוצה להתחיל בדובדבן. יפה, זה מה שאמרתי. אז עדיין אני רוצה את העוגה. מה זה כשאני אומרת לך? את אומרת נכון, אני רוצה את העוגה. אבל גם חשוב לי שיהיה דובדבן. יש דובדבן. תקשיבי. הדובדבן אצלי שמתי אותו שם. בצד השני יכול להיות שיש קוצים. בצד השני יכול להיות שיש קוצים. זה לא משנה לי אם יש דובדבן או יש קוצים. השאלה היא שאתה מנסה להבין את המציאות, מה יש בלב שלך. אני רוצה להבין את המציאות באשר היא, גם אם זה עושה לי טוב, גם אם זה לא עושה לי טוב, או אני רוצה להבין את המציאות בתנאי שזה יעשה לי טוב קודם. וזה מה שחוסם את הבן אדם. הוא אומר, אני רוצה להבין את המציאות, אבל קודם כל תסביר לי אותו בצורה שיעשה לי טוב, וקודם כל תסביר לי למה הוא טוב שדרכו לעתיד, ואחר כך נתקדם. לא, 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 לא. אתה רוצה להבין את המציאות, או שאתה רוצה לאכול את הדובדבנים? ואם היה קוצים, גם היית רוצה לאכול את החצי ההוא קודם? לא, למה לא? מה אכפת לך? אנחנו פה במטרה להבין. לא משנה מה, לא משנה מה להבין, אנחנו רוצים להבין, מבחינתי להבין כל נושא. רוצים להבין, יש עולם, זה הגוף שלך, רוצה להבין אותו, רוצה להבין מה קורה בעולם. לא אכפת לי מאיפה מתחילים, אוקיי? עכשיו נמשיך עם סיפור השמן. עכשיו, כל הבנה שאתה מבין, ממילא היא עוזרת לך להבין את שאר הדברים, זה כמו פאזל, כמו תמונה, אתה צריך לראות את כל התמונה, זה משנה מאיפה תתחיל להסתכל. אם לא תסתכל, בסוף אתה צריך לראות את כל התמונה. זאת אומרת, לא, לא, אני רוצה להסתכל קודם מהשמש, למה? כי השמש עושה לך יותר טוב, אז אתה לא רוצה לראות את התמונה. אתה רוצה את השמש. ולכן אתה לעולם לא תראה את החלקים האחרים, כי אתה לא באמת רוצה לראות את התמונה. לכן גם כשאתה תראה את השמש, אתה תראה אותה מעוותת. כי אתה רצית לראות משהו מסוים, כי אתה רצית את הדובדבן. אתה ציפייה מסוימת. כן, אתה לא נקי. עכשיו, נסביר עוד פעם על נושא השמן. בן אדם, כי המטרה זה לפתח את החשיבה. מה זה מלא? זה גם כמו שמן? לא יודע. בוא נתקדם. בן אדם, צחקו עליו שהוא היה שמן. אוקיי? אני טוען שאחת מהסיבות שבן אדם אוכל, זה כי צוחקים עליו שהוא שמן. מה זאת אומרת? כי מה זאת, בן אדם צוחקים עליו שהוא שמן, יש לו עכשיו אופציה לא לאכול, כדי שלא יצחקו עליו. עכשיו, כשהוא רוצה לאכול את הביס, והוא אומר, אני לא יאכל, כדי שלא יצחקו עליי, הוא בעצם אומר, אני מוכן לקבל את זה שאני לא אוהב את עצמי, כשצוחקים עליי. הוא מרצה אותם ולא אותו. נכון, לדוגמה. הוא בעצם בדיכאון מזה שהוא לא אוהב את עצמו. כל פעם שהוא בא לו לאכול והוא לא אוכל, זה מזכיר לו, רגע, אני לא רוצה שיצחקו עליי, רגע, אני לא אוהב את עצמי, אני לא אוהב את עצמי כשצוחקים עליי. לכן בתוכו הוא לא מוכן לשאת את המחשבה שהוא לא מקבל את עצמו שצוחקים עליו, ולכן הוא בכוונה הולך לשם. זה כמו מלא אנשים שמזמינים את זה לעצם במרכאות, כי הוא רוצה להתמודד עם זה, לכן הוא מזמין את זה על עצמו. הוא לא רוצה להיכנע לתכתיבים של החברה. אבל השאלה היא... לא בגלל... למה הוא לא מוכן לזה? השאלה למה הוא התחיל ומפגן, גחמים. זאת שאלה. יש עוד שאלה. רגע,